אני זוכר את היום, אני לא זוכר מאיפה עליתי. אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. ארץ ישרח אל זישקה, אוי פה בארץ חמדת אבות, תתגשמנה כל התקווה, היי, בוא נחיה ופה היי זישקה, היי, אידים שתרוצה, זישקה אחמד, شوف مين هذا اليهود גרישה, איזה יופי, תראה, סוף סוף ארץ ישראל. זה את ישראל, זה אנחנו להיות פועלים למענה, והיא להיות פועלת למעננו. זה פה שומרון, יש אריאל, המון חברים. שם נלך לגור, יהיה כמו מוסקבה. במוסקבה יש פרוחין. פרוחין? פרוחין כמו פרוחין, יש פרוחין, יש מדינה טובה. דורני, צוברי, שרבי, בואו, יש הרבה קרוונים. בואו נבנה, נוסיף עוד חדר. אולי גם נרגלנה מניינמה שלנו, אחינו בני עדות תימן, הצטרפו אליי, למען לא נזנח את מורשתנו. ארץ ישראל, איזה ריח של סחוג, ג'חנון, אסלי, אנו הבית אורגינלי. תראה, אלה אשכנזים. לא יודעים ריח של אוכל, כל היום עושים על האש אצל המורוקני הזה, נו, איך קוראים לו? חסולין, וואלה, זה מג'נון, היה בצבא, חושב ווד של גולני. איזה ארץ ישראל, איזה קרוונים, תראה, כזה גודל של בית, לא היה לנו בצנעה. בואנה, תראה, זה פרוחין פה, זה טוב כאן. וואה, תראה איזה מכוניות של עתק יש להם, דלק חינם, הכל חינם. תראה איזה פחים יש להם. פחים? נו, הספרדונים ששמים 3 שקיות ועל דוחפים, שיהיה מקום. 3 או 3 שקיות? וואלה, עבד עלי את השנה, מה זה משנה 3 או 3? העיקר יישוב נקי, אנשים טובים, בונים, מבשלים, מתנדבים. פה גם אלה חושבים, זה בית התבשיל כאן, פרויקט אוכל מתנדבים, לארח מדריכים, מתנדבים, להכין אוכל לילדות, לארח חיילים. תאמין לי, זה נראה לי אחלה מקום לגור בו. רק חבל אין להם מופלטות במימונה. דווקא יש להם, קוראים אותם סיבוני. כל שנה ושנה פותחים את הבית והלב. יאללה, איזה יישוב טוב. מה אתה אומר, לגור פה או לא? בטח, על מקום כזה אפשר לוותר. יוזף, פרנץ, סמנהה, פה ילדים חמודים בו תראו את פרוחים. כן, כל כך יפה כאן, יש שם כל כך הרבה חיות, המון חתולים, וכלבים הולכים וחוזרות, ממש גם חיות. וגם בית כנסת שיש פה, אלא שם כל הזמן יש שם אור, כל הזמן לומדים שם תורה. מתחילה חברותה, נגמרת החברותה, מתחיל דף יומי. נגמר הדף יומי, מגיע טיימנס עם התה, מחלק תה לכולם. ממש אחוות אחים פה, ממש יפה. גם שעה מאוד מיוחדת יש פה, עולה יורדת. למרות שלפעמים קצת מקולקלת, אבל לא נורא, שעה מאוד מיוחדת יש ליישוב הזה. אז מה אתם אומרים? יוזף, פרנץ, סננהוף, זה טוב לנו? יא.
מעט טוב. תראה כותל, קודש הקודשים, תראה כמה ספרים. זה לא הספרים פה, זה התלמוד תורה של ברוכין, והספרים זה של הרב שלהם. מה? זה כמו לנו באתיופיה, תלמוד תורה. לא, בכלל לא, פה הרבה יותר טוב. פה ילדים לא באים על חמורים וגמלים כמו באדיס אבבה. פה באים 30 ילדים ברכב אחד, ויוצאים לשם התלמוד תורה. לא הבנת כלום. לא משנה, עזוב, תראה איזה יופי, תראה. מכולת, בדיוק פועל, בדיוק כמו בבית. בית חולים, אין, בדיוק כמו בבית. כן, אני שמעתי, הם יולדים כמו אצלנו, יולדים בחנייה. לא, בכלל לא. יש הרבה רופאים דווקא, מסיימים משמרת בבית חולים. מה הם מתחילים משמרת ביישוב? תופרים פצעים, נותנים אקמול, הרבה עבודה. אני רוצה לגור פה. גרושה, סבוני, סוברי, לוי. בוא. נראה לי מסענו את מקומנו. פה זה את ישראל, זה להפריע שממה, לבנות שלב ג', לבנות בריכה, קניון, תלמוד תורה. אכלס קניון, קודם בן שלומי יבנה מה שהבטיח. בן שלומי הבטיח, בן שלומי קיים. יאללה חבר'ה, מה אתם אומרים? נגור פה? בטח. עברה לה שנה, בה הפכנו מאושרים מרגע לרגע, ובתומה אנו שמחים וגאים לייקר, לרומם ולהודות לכמה מאנשי היישוב העומדים בראש מפעלות הקודש ביישובנו, העוסקים בחסד, בגבורה, באמונה ובנחישות, באהבת תורה, באהבת עם ישראל ובאהבת ארץ ישראל. אנשים ההופכים את היישוב ברוכין לבית פועם ברגש בליבה של הארץ והאומה. מתכבד להזמין את הניה רוזנברג וצבי בן זריעה להדלקת משואת חנוך לנער. על פועלכם מעורר הערצה ביצירת חיבורים מקוריים, מרתקים והכי חשוב, מרוממים בין יעדי הקודש של היישוב, העם והארץ אל הנוער המרגש והמתעצם בברוכין. על העצמת הנוער, על הכוונה ביד עדינה והובלה בלב אמיץ את נערינו ההולכים וגדלים, ועל היכולת המופלאה לראות, להכיר ולהבין כל אחד ואחד לחוד ואת המכלול המדהים כולו יחד. על שכל פעילות שלכם עולה העומר בן אדם עלה מעלה, עלה כי כוח עוז לך כנפי נשרים אבירים. אבל ברור לכולנו ברור לכולנו שכל זה לא היה יכול לקרות אילולא הנוער הקסום שלנו. וזו ההזדמנות גם להוקיר ולהכיר אתכם, בני הנוער המובילים בהוד ובהדר מגוון פעילויות חסד, חוויה ועומק, סוללים דרך מרהיבה ברוממות הנפש ובייחודיות שלה. עבור ילדי היישוב הפוסעים בעקבותיכם, הנושאים אליכם עיניים. תודה רבה על כל ההשקעה. תודה ענקית. אין ממש תודה רבה על הכל. תודה גבר. תודה רבה צבי. פרה לך חולים עליך. חולים עליך. תודה רבה.
אוריגדו, זאבי. תודה בפורטוגזית. צרפתית. פורטוגזית. אוהבות אותה. זאבי, חולים עליך כולם. הלליה, הלליה, שלנו. זאבי, קורא לך. הניה, תודה על האהבה. היי! צבי הגבר, אוהבים אותך. תודה על ההקשבה. תודה על האהבה. תודה. תודה.